הרבה פעמים אנחנו מרגישים קושי גדול לעמוד במחויבויות שלנו. בין אם זה מחויבויות בבית, במחויבויות מול הילדים, במחויבויות בעבודה. הרבה אנשים שפותחים עסקים, ברגע הראשון שמתחיל קצת להתקל בקשיים, אומרים די, כבד עליי. הם יורדים למטה. וגם בהתחזקות הרוחנית של הבן אדם. מה הסיבה לזה? הסיבה לזה אנחנו לומדים מהגר השפחה של שרה. שרה אימנו לא יכלה להתעבר. שנים ארוכות עברו והיא לא הצליחה להביא ילדים. בשלום מסוים, שרה מכניסה צרה אליה הביתה. היא לוקחת את השפחה שלה ואומרת, תנסעי לבעלי, לאברהם גם כן, שאת תביאי ממנו בן, ואולי ייבנה ממנה, אולי גם הקדוש ברוך הוא ירחם עליי בגלל הוויתור, וגם אני אוכל להביא ילד. ותרא כי הרתה, היא ראתה הגר שהיא הרתה, ותקל גברתה בעיניה. פתאום שרה נהייתה קצת קלה בעיניה, פחות חשובה. היא פתאום אומרת, רגע. שרה הגבירה לא מצליחה להיכנס להיריון, ואני כן מצליחה. אז אולי לא כזאת צדיקה. אולי אני יותר צדיקה ממנה? שרה כועסת. היא באה לאברהם, אומרת לו, תראה מה השפחה שלך עושה לי. תראה מה עכשיו, היא מתגאה עליי, היא מתנסית עליי. מה אומר לאברהם? הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. ותעניה שרי, ותברח מפניה. לא הגיוני. שרה עם הקדושה הזאת, תענה אישה בהיריון, בגלל שהיא מקנה בה? לא שייך. אלא חז"ל באים ומספרים לנו פה יסוד אדיר, למה יש לנו קשיים במחויבויות שלנו. אומרים חז"ל ששרה התנהגה בדיוק אותו דבר עם הגר, כמו שהיה לפני כן. היא ביקשה ממנה לעשות את אותם כביסות, את אותם ניקיונות בבית, כמובן היא הורידה לה אפילו מהמטלות בגלל שהיא הייתה בהיריון, אפילו שבחודשים הראשונים, שלא הרגישה את הקושי. אף על פי כן היא הורידה ממנה אפילו, אבל היא עדיין ביקשה ממנה מטלות. אבל ברגע שכתוב, היה כתוב לפני כן, ותקל גדרתה בעיניה, ברגע שהגר ראתה כבר ששרה, היא לא תפסה ממנה כמו שהיא תפסה ממנה לפני כן, היה לה יותר קשה לעמוד במטלות היום יומיות שלה. זאת אומרת, ברגע שהיא לא העריכה את מה שהיא עושה, שאומרת, אני עובדת פה את שרה. אני, יש לי כל פרט ופרט ביום שלי, הוא מלא תוכן ומשמעות. למה? כי אני עובדת פה אישה מאוד חשובה, את שרה. ברגע ששרה נהייתה קלה בעיניה, גם העבודה שלה נהייתה קשה בעיניה. ברגע שבן אדם נמצא בעבודה שלו, הוא לא מרגיש שהוא ממצא את עצמו. הוא לא מרגיש שהעבודה הזאת היא חשובה. הוא לא יעמוד בזה הרבה זמן. אותו דבר גם בעבודה הרוחנית שלנו, בעבודת השם. בן אדם שחוזר הביתה, ועכשיו הוא צריך לוותר מעצמו, לוותר בבית, שלא יהיה מריבות בבית, לוותר על הכעסים שלו, לוותר על הכבוד שלו הרבה פעמים, לברך לפני שהוא אוכל, בשבת, לא לעשות כלום. זה קשה. מבחינתו הוא מוותר על עצמו פה. אבל מה? ברגע שהוא מבין שהוא עובד את בורא עולם, אז הרבה יותר קל. הוא מבין שיש משמעות ותוכן אמיתי למה שהוא עושה. כל רגע ורגע הוא מחובר עם בורא עולם, אבל ותקל גדרתה בעיניה. ברגע שהקדוש ברוך הוא כבר האמונה שלו מתרופפת קצת, הוא לא מבין את מי הוא עובד פה, אז ממילא מתחיל העבודה להיות קשה. אם אנחנו נעריך את עצמנו יותר, נעריך את מה שאנחנו עושים, נבין שמה שאנחנו עושים זה כבד משקל, יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד עם כל מחויבות שיש לנו בחיים.